אז קודם כל שלום לכולם, ברכות לכל הצופים שלך בפודקאסט המספר 1 בנתיבות. עכשיו, הטלוויזיה הישראלית מגיע לי תפקיד, כי המדינה הזאת שייכת לי, כי אבא שלי הקים אותה, כי אני מלך הרייטינג. אני כמוך מסכים שצריך לעצור את המלחמה, המלחמה הזאת הגיעה באמת די ויותר, והרבה מעבר למה שכולנו חשבנו שהולכת להגיע. התביעה בהאג היא תביעה נגד ממשלת ישראל. דופקים אותי בגלל הדעות שלי, מפרים אותי. אני לא יכול להגיד שבאירופה מפרים אותי, באשר אני יהודי. ממוצע בנתיבות אופקים זה ממוצע נמוך, אין מה לעשות. אחרי זה עוד תהיה מסיבת פרידה האחרונה בסילבסטר מהבית שלי. יש הרבה ישראלים שמרגישים בבית, שמרגישים ליוון ודופקים להם צלחת כזה על הפרצוף. אני משאיר אתכם פה עם הטילים, עם הכטב"מים, אני הולך, אתם נשארים. האם מותר לנו לגרש 1.5 מיליון איש? האם מותר לנו להרוג 40 ומשהו אלף, עוד מעט 50,000 איש? זאת השאלה. כן, יא מלאון, יא מטומטם, יא פסיכופת שיצא מהתחת של אמא שלי במערב ממרוקו. אני מבין שאני הגעתי מתרבות נחותה של הרב מזוז, אז אין לנו שום דבר מן המשותף. אני לא מסתובב בבית חב"ד עם חולצת משיח, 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 או כל הכבוד לצה"ל. יכול להיות לקנות איזושהי דירת Airbnb, להזכיר אותה באי ג'רבה. ואז יש לך זמרת, זה הווילות, נוף לאט, אבל יש לך עדיין... אמיר חצרוני, ערב טוב, מה נשמע? אני מניח שאותך אנחנו לא צריכים להציג, באמת אתה מוכר בכל בית. טוב, אז אנחנו כאן נמצאים בתל אביב, בבימה, באמת אחד המקומות היותר קלאסיים. אנחנו מצלמים את זה בחודש נובמבר, ובעצם בחודש הבא אמור להיות לך הופעת סטנדאפ. נכון? אתה רוצה טיפה לספר, להסביר מה זה ההופעה הזאת, למי היא מיועדת, פחות או יותר? כן, טוב, אז קודם כל שלום לכולם, ברכות לכל הצופים שלך בפודקאסט המספר 1 בנתיבות. נתיבות אתה מגיע? באזור, כן. יותר גרוע. נתיבות, יש לך את המושבים מסביב, ואנחנו בערך באזור של... אתה כאילו, אתה ממוצע בנתיבות לאופקים. אני אפילו לא נתיבות, כן, אתה מבין? הבנתי, כן, זה ממוצע בנתיבות לאופקים, זה ממוצע נמוך, אין מה לעשות. בכל מקרה, כן, ההופעה שלי היא הופעת הפרידה הסופית והמוחלטת שלי מישראל. אני אומר שלום לדרק הציוני, עובר לאירופה הקלאסית. אחרי זה עוד תהיה מסיבת פרידה האחרונה בסילבסטר מהבית שלי, כמובן זה יהיה במחיר מפולפל, כראוי למסיבת פרידה יוקרתית מסלב יוקרתי. וזהו, אני משאיר אתכם פה עם הטילים, עם הכטב"מים, אני הולך, אתם נשארים, זהו. אז בעצם, אתה דיברת שאתה עובר בעצם לאירופה, זה משהו שהוא חד פעמי? אתה מתכוון לחזור לפה מתישהו, או שזה כרטיס בכיוון אחד? תראה, never say never, כמו שאומרים בג'יימס בונד, אבל אם זה היה תלוי בי, בוא נאמר בעדינות, לא הייתי נולד פה אפילו. בעצם אתה, אירופה, איזה מקום באירופה נראה לך הכי הגיוני, טוב לגור בו בעצם? מה אתה חושב? זו שאלה טובה, אתה שואל. אפשר להסתכל על השאלה הזאת מכמה נקודות מבט. אם אתה מסתכל על נקודת מבט כלכלית פרופר, כלומר, cost for value for money, מה הכי cost effective, אז אני חושב שהמקומות הכי cost effective הם המקומות שהם, מה שנקרא, מערב אירופה מינוס או מזרח אירופה לייט, כלומר מדינות כמו פולין, כמו צ'כיה, סלובקיה, זה המדינות שנותנות לך את התמורה הכי טובה לכסף. למה? כי אתה מקבל את האיחוד האירופאי, אתה מקבל את הנוף של גרמניה, אולי אפילו לפעמים של שוויץ, במחירים של נתיבות פלוס, אז זה שווה. אם אתה מסתכל על איפה אתה מרגיש יותר בבית, זה כמובן כל אחד והתשובה שלו. יש הרבה ישראלים שמרגישים בבית, שמרגישים ליוון ודופקים להם צלחת כזה על הפרצוף, שוברים אותה בפלקה. אז אתה יודע, כל אחד והתשובה של איפה שהוא מרגיש בבית, זה כמובן תלוי גם בשפה. אני אישית מרגיש יותר בבית במדינות דוברות גרמנית, כי אני מדבר גרמנית. זה לא אומר שאני שונא את צרפת או שונא את איטליה, אבל מה לעשות, אני לא מדבר את השפה שלהם, וגם בגילי אני לא הולך לגמור את השפה שלהם. עכשיו אם אתה מסתכל על מזג אוויר, שוב, כל אחד והטעם שלו. אני אוהב מזג אוויר קר, יש הרבה מאוד שאוהבים מזג אוויר חם. אז תשאל אותי לאן אני שואף למדינות הדוברות גרמנית. אז בעצם תשמע, לי יש דרקודרק, אני לא מבין כל כך במדינות אירופה, ואין לי גם סיכוי להגיע לשם כנראה, אני מקבל את זה ומבין את זה. אני גם מאוד אוהב חורף כמו שאמרת, ובישראל אין חורף, כבר גילינו את זה שהתחיל נובמבר, או תכף דצמבר, ואתה יודע, אין חורף, לא מגיע חורף חם וזה וזה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, נושא טיפה אחר, זאת אומרת, שקשור למדינות אירופה, סתם, אתה יודע מה קרה באמסטרדם וצורך העניין, ואני חייב להגיד לך, אני אישית נגד כל מיני התנהגויות שאנחנו ראינו, הורדת שלטים והורדת גלים, ושריפות וכאלה דברים, אני נגד הדברים האלה, אבל אני גם חושב שהתקיפות שנעשו מהצד השני, יש בהם איזשהו אלמנט אנטישמי כזה. מה אתה חושב? האם התקיפות האלה זה נטו בגלל שהאוהדים התפרעו, שעשו דברים לא בסדר ולא מוצדקים, או שאולי יש סיכוי שטיפה אנשים שתקפו לא אוהבים שיש להם יהודים במדינה? זה משהו שיכול להיות אפשרי מבחינתך, או שאתה חושב שיש פה 100% בגלל התנהגות מסוימת, זאת אומרת, התקיפות שנעשו. והאם אתה לא מפחד לחטוף איזושהי תקיפה על רקע אנטישמי באחת מהמדינות שאתה אוהב להסתובב בהן?
תראה, אני מסתובב המון באירופה, ומעולם, אבל מעולם לא תקפו אותי בגלל שאני יהודי. בהחלט אני נתקלתי בכל מיני פרגיות שאמרו לי, חצרוני, כל הכבוד לך, אתה סרב גדול, אתה עשיר, אתה גבר נאה, אתה בחור שווה, אבל אתה ישראלי, ישראלים זה פושעי מלחמה, אני לא יצאתי עם פושעי מלחמה. זה קרה לי, מודה, קרה בהחלט. אבל מעולם אני לא סבלתי מאנטישמיות, מעולם אף אחד לא הרביץ לי מכות בגלל שאני אנטישמי. עכשיו, יכול להיות שלא הרביצו לי מכות, כי אולי אני לא מסתובב בבית חב"ד עם חולצת משיח, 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 או כל הכבוד לצה"ל, או גולני שלי, ואני לא מצית אבוקות בכיכר העיר באמסטרדם, ואני מתנהג כמו בן אדם, אז מתנהגים אליי כמו בן אדם. ישראלים שמתנהגים כמו חיות, שחושבים שאמסטרדם זה עזה, ואפשר לעשות לאירופאים את מה שעושים לעזתים, לפלסטינאים המסכנים, והאמסטרדמים לא יעשו שום דבר, כמו שהעזתים למרבה הצער לא יכולים לעשות שום דבר, כי אנחנו דיכאנו אותם כמו שהגרמנים דיכאו את היהודים בשואה, אז מסתבר שמה לעשות, ערבים באירופה זה לא ערבים של עזה, יש להם קצת יותר ריספקט, יש להם קצת יותר כוח, יש להם את היכולת להילחם בחזרה, והם לא ילכו כצאן לטבח. זה מה שקורה. לא אנטישמיות ולא שמנטישמיות. אז בעצם כשאתה מסתובב באירופה, אתה כמו בבית, אתה חושב שלא יכול להיות מקרה שיתקפו אותך, וזה בסדר, אתה באמת נראה כמו אחד מהאנשים שם, אבל נגיד סתם שאתה מדבר לצורך העניין, לא יכולים להבין שאתה יהודי, ולפי זה פחות לאהוב אותך, או דברים מהסגנון הזה. זאת אומרת, אתה לא מפחד בכל מקרה שיהיה איזושהי תקיפה, משהו בסגנון הזה, וזה בחיים לא קרה לך? אני לא בן בית, לצערי, הלוואי שהייתי בן בית. אני זר, וזו בעיה, גם אם יש לי דרכון יוקרתי, אפשר לראות בקלות במבטא שלי, כשאני מדבר גרמנית, שזה גרמנית במבטא ישראלי, אי אפשר לפספס, אי אפשר לטעות, הלוואי שהייתי יכול להיות בן בית. אבל אני לא מרגיש שמתנכרים לי באשר אני יהודי. לא אוהבים זרים, במובן הזה אתה יודע, לא יפרו אותי, אבל אף אחד לא הולך להציע לי, לצערי, תפקיד בטלוויזיה הגרמנית. האם מישהו הולך להציע לי תפקיד בטלוויזיה הישראלית? לא. עכשיו, בטלוויזיה הישראלית מגיע לי תפקיד, כי המדינה הזאת שייכת לי, כי אבא שלי הקים אותה, כי אני מלך הרייטינג, כי אני בן אדם שיכול להביא 1,200,000, 1,300,000, 1,400,000 איש בבת אחת לצפות בתוכנית שככה צופים בה אולי 250,000 גג. אז לכן דופקים אותי בגלל הדעות שלי, מפרים אותי. אני לא יכול להגיד שבאירופה מפרים אותי. האם עושים לי שם כבוד? לא. וזו הבעיה, אגב. אוקיי, מעניין מאוד. טוב, אז מאירופה אני חושב שנחזור רגע לישראל. בכל אופן, יש פה אנשים שהולכים להיתקע פה עוד הרבה, כמוני לצורך העניין, שלא יוכלו. אפילו דרכון פורטוגלי אתה לא יכול להשיג. ניסיתי האמת. נו, מאיפה ההורים? טוניס וממרוקו. איך טוניס ומרוקו לא מספיקים לדרכון פורטוגלי? ביחד לא מספיק. אני ניסיתי האמת, בדקתי איזשהו אתר שמראה את הזכאות, ואמרו לי כזה, נעצרת בשלב הראשון, ואין למה לנסות להמשיך. זה המצב שהגעתי אליו. אולי דרכון טוניסאי מתישהו, אולי ישווה משהו. זה בערך כמו דרכון רוסי בתקופה הזאת. יכול להיות שתוכל לקנות איזושהי דירת Airbnb, להזכיר אותה באי ג'רבה. לא נורא, ואתה תמיד תוכל להיות בהילולת הרב מזוז, תמיד תוכל להרגיש בבית בהילולה של הרב מזוז. כל אחד ומה שמגיע לו, תשמע, זה אני מאמין בסוף. אז בכל אופן, בואו רגע נדבר על המצב פה, מצב מלחמה, בכל אופן, אסור לשכוח את זה. תשמע, אני כמוך מסכים שצריך לעצור את המלחמה, המלחמה הזאת הגיעה באמת די ויותר, והרבה מעבר למה שכולנו חשבנו שהולכת להגיע, אבל אני אישית לא חושב שהחיילים שלנו באמת מבצעים פשעי מלחמה, זאת אומרת לא בעזה ולא בלבנון, אני כן חושב שצריך להפסיק את המלחמה, מכיוון שאנחנו מאבדים מלא חיילים, וזו מלחמה שאין לה מטרות ברורות, למעט העובדה שצריך להשאיר את ביבי בשלטון, וזו כרגע המטרה העיקרית של המלחמה, אבל אני לא חושב שהחיילים שלנו הם פושעי מלחמה, זאת אומרת, אני לא אבוא ואגיד שהחיילים הם פושעים, אבל אני כן חושב שצריך לעצור את המלחמה כי הגיע עד כאן, זאת אומרת, גם חיילים מתים וגם אין מטרות ברורות. אתה חושב שצריך לעצור את המלחמה כי החיילים הם פושעים בעצם? משתי הסיבות, קודם כל התחלה טובה זה שאתה מבין שהמלחמה הזאת אין תוחרת, מה שאתה כבר התקדמת מעבר לאיזה 90% מאוכלוסיית ישראל, שזה יפה. עכשיו, לגבי החיילים, תשמע, תסתכל לבד בסרטונים, לא בסרטונים פלסטינאים, תסתכל בסרטונים של ערוץ 12, ערוץ 13, אפילו ערוץ 14, ותראה מאות אלפי פלסטינאים מסכנים בג'באליה, אורזים את עצמם והולכים לגלות כמו יהודים שעשו את צעדת המוות מאושוויץ. ואז אתה אומר, למה? בגלל שמסתתר שם איזשהו טרוריסט. יכול להיות שמסתתר, יכול להיות שלא מסתתר, אבל תגיד, נראה לך סביר לגרש 50,000 איש כי מסתתר שם טרוריסט אחד? זאת אומרת, אובדן פרופורציות מוחלט, ואובדן פרופורציות ברמה הזו זה פשע מלחמה, זו האמת. תשמע, יש משהו ממה שאתה אומר, אבל
לא יודע, אחרי השביעי באוקטובר, יותר קשה לי להסתכל על האוכלוסייה בעזה ולהגיד שאכפת לי מהם. זאת אומרת, אני אראה את זה, אבל אני אשאר אדיש. זאת אומרת, זה לא יקב לי ברמה של אני אגיד, זה פשע מלחמה גרנדיוזי. אני אסתכל, אני אגיד, כאילו חבל שזה ככה, שזה המצב שהגענו אליו, אבל אני לא אעצור את היום שלי על זה. זאת אומרת, אני לא אחשוב שהחיילים עושים משהו לא בסדר, כי בסוף זה גם פקודות שנתנו להם מלמעלה, אבל אני לא אגיד שיש משהו בעייתי, אבל אני כן חושב שצריך להפסיק את המלחמה בגלל הסיבות שהזכרתי מקודם. מה זאת אומרת, לא אכפת לך מהם? אולי גם לי לא אכפת מהם, זה בכלל לא השאלה אם אכפת מהם או לא אכפת מהם. השאלה היא, האם מותר לנו לגרש 1.5 מיליון איש? האם מותר לנו להרוג 40 ומשהו אלף, עוד מעט 50,000 איש? זאת השאלה. לא אכפת לי מהרבה מאוד עמים. אולי גם לא אכפת לי מהפלסטינים, זה לא אומר שאני מותר לי להרוג אותם ולגרש אותם. טוב, אז היום היה לנו בצבא טקס לזכרו של רבין בעצם, בתור ראש ממשלה, ולהגיד שכמובן אני נגד הרצח המתועב והנורא שרצחו אותו, אבל בסוף אני חושב שגם הוא הוביל בעצם לתהליך שהוא לדעתי ממש לא טוב, כביכול תהליך השלום, אבל אני לא חושב שזה היה מוביל אותנו לשלום. זה בעצם פשוט לתת נשק לאלפי מחבלים ולהוביל את המצב, באמת, את המדינה לסיכון ביטחוני בעצם. כמובן שאני כמובן נגד הרצח שלו. בכל מקרה, לדעת מה אתה חושב על רבין בתור בן אדם ועל התהליך אוסלו בעצם שהוא ניסה להוביל. תראה, צריך להסתכל על המספרים. במספרים, התהליך של אוסלו, השנים של אוסלו, היו השנים הכי טובות. אתה מסתכל על אותם פיגועים גדולים שהיו לכאורה, אז אתה רואה שם 3-4 אוטובוסים שהתפוצצו, וזה הכל. אוטובוס אחד כמעט בחצי שנה, זה כלום. היום יש לך פיגוע כל שבוע. עכשיו, נכון, היה שם bad luck, כי הם לא היו רגילים לזה, ואז כל אוטובוס שהתפוצץ נהרגו יחסית מספר מאוד גדול של אנשים. אגב, גם כדאי לזכור שהאוטובוסים האלה התחילו להתפוצץ אחרי הטבח במערת המכפלה. ולא בטוח שהם היו מתפוצצים, לא היה טבח במערת המכפלה. אתה יודע, הכל זה באילו, אני לא יכול להגיד לך מה היה קורה אילו, אני רק יכול לשער. אבל בסך הכל אתה יכול לראות שהשנים של אוסלו במספרים היו שנים טובות, הם היו שנים טובות לכלכלה, הם היו שנים טובות ליחסים הבינלאומיים של ישראל, החרם נפסק, פתאום כל מיני מכוניות יפניות, טויוטה, מזדה, שאתה בכלל לא יודע, ניסן, שלא מכרו אותם בארץ, פתאום הגיעו, כי היה חרם ערבי. היה כיף להיות פה, הגיעו תיירים, היה נחמד, אז כן, פה ושם מתפוצץ אוטובוס בפאקינג עפולה, לא סוף העולם. אז בעצם אתה אומר שזה מחיר שאפשר להתמודד איתו, זאת אומרת, זה שמתפוצץ אוטובוס מדי פעם, אפשר לחיות עם זה, ובכל מקרה צריך לחתור לתהליך השלום, זה מה שאתה אומר, אפשר בעצם לקבל את הדבר הזה שקורים פיגועים כאלה נוראים במדינה. כן, המחשבה הזאת שאפשר להגיע לאפס טרור זה בערך כמו לחשוב שאתה יכול לגור ליד הקוטב הצפוני ויהיו 0 מפלות שלגים, או שאתה יכול לגור בלואיזיאנה, בניו אורלינס, ולעולם לא יהיה הוריקן. זה חלק מהחיים. יש לך פה קונפליקט מתמשך עם העם הפלסטיני, קונפליקט שלא פתרת אותו בהסכמה מוחלטת על שני הצדדים, וכשאתה לא פותר אותו בהסכמה מוחלטת על שני הצדדים, זה המחיר. אין מה לעשות. ברגע שאתה מגיע להסכם שיש עליו 90 ומשהו אחוז מהציבור בשני הצדדים מסכימים עליו, אז כנראה שלא יהיה טרור, כמעט לא יהיה טרור. אבל אתה נמצא במצב לא פתור, אז זה חלק המחיר. עכשיו השאלה מה אתה מעדיף, שפעם יתפוצץ אוטובוס, או שאתה על בסיס קבוע תהיה בבוץ הלבנוני ובמלט העזתי. לדעתי עדיף שפעם יתפוצץ אוטובוס, זה סוג של רע במיעוטו. אוקיי, בסדר גמור. עכשיו אני רוצה לקחת אותך לאיזשהו נושא אחר, שאפשר לומר די בוער בקרבך, שאתה מדבר עליו הרבה, שזה זאת המזרח, ספרדים בעצם, אנשים, שהם בסוף חלק אינטגרלי מהמדינה שלנו, זאת אומרת, הם כאן והם כאן להישאר, מה שנקרא. אתה יכול להגיד שבטעות, או לא משנה כאילו מה זה היה, אבל הם פה. וסתם לדבר נגיד לצורך העניין על עצמי, אני גם בן אדם מזרחי, לא יודע אם רואים. אף אחד לא חשב שאתה איסלאם. אף אחד לא חשב שאני בדיוק, כן. אבל רגע, אם אני מזרחי, זה אומר שאתה שונא אותי, אתה אוהב אותי, אתה אדיש אליי, זאת אומרת, יש איזשהו משהו באופן קולקטיבי כלפי האוכלוסייה הזאת שאתה חושב עליה לרעה, לטוב. In the first place, אתם לא הייתם צריכים להיות פה. המדינה הזאת לא הוקמה בשבילכם. בוא נאמר את האמת. המדינה הזאת הוקמה על ידי יהודים מאירופה, וזה שאתה יהודי, זה אני לא הולך להתווכח, זה גם לא כך מעניין אותי, אני חייב לומר לך את האמת, אבל זה שאתה יהודי לא אומר שמבחינה תרבותית אתה קרוב אליי, כי אחרי 2000 שנות גלות, מה לעשות, אתה יותר דומה לערבי מתוניס מאשר אליי, כמו שאני אחרי 2000 שנות גלות יותר דומה לפולני מאשר אני דומה אליך. זה לא עניין של שיפוט מוסרי לפה או לשם, אלא זה עניין של מציאות.
עכשיו, אני גם לא הייתי מביא אותך, למה? כי אני חושב שמדינה הומוגנית, לא רק אני חושב, מחקרים מראים את זה, שמדינה הומוגנית מבחינה אתנית היא מדינה יותר יציבה. ברגע שאתה מכניס ערב רב, בין אם יש לו ערב רב הזה סבתא יהודייה, ובין אם אין לו סבתא יהודייה, התוצאה היא בדרך כלל ברדק ואלימות. כי אנשים שהם לא דומים אחד לשני, נוטים לריב אחד עם השני. זה העולם, זה טבעו של עולם. עכשיו, אתה כבר כאן, אני מסכים איתך, אנחנו לא נגרש אותך. זה לא... כמו שחלק גדול מאוד מהעובדים הזרים כבר לא יגורשו. מה עושים? מה שצריך לעשות זה כמובן, מה שעשו בשנות ה-50 זה אסימילציה בכוח. אתה באת לפה, אתה תצטרף לתרבות, לא מתאים לך, אתה לא צריך להיות פה. האם עושים את זה? לא. עכשיו אתה שואל אותי, אז מה יקרה? יקרה רע. זה רע. אתה שואל אותי, איזה פתרון של קסם יש לי? כשאתה מדבר על שני עמים שלא רוצים להתערבב. שום דבר טוב לא יקרה. נו מה אתה רוצה שאני אגיד לך שיש לי פתרון של קסם? אין לי פתרון של קסם. אתה רוצה להמשיך להיות מעריץ שפוט של הרב מזוז, ואתה אומר לי, איך אני יכול להיות חבר שלך כשאני מעריץ שפוט של הרב מזוז ואתה מעריץ של ג'סטין ביבר? אני אומר לך, אתה לא תהיה חבר שלי. לא יקרה. אם כבר מכניסים לפה את האנשים האלה, אז צריך לפחות לתרבט אותם מה שאתה אומר, ואז נוכל להמשיך כמדינה אחת, כי אחרת זה פשוט לא יעבוד. יהיו פה שתי מחנות, או הרבה יותר מחנות, ובעצם ככה אפשר להרכיב מדינה. זה מה שאתה אומר בעצם? נכון, זה שאלה לא רק של פערי תרבות ראשונים, זה גם חלק מזה זה שאתה לא רוצה להתרבט, אתה לא רוצה לעבור אסימילציה. זה לא שאתה בא ואומר, אני מבין שאני הגעתי מתרבות נחותה של הרב מזוז, ואני מבין שאתה מייצג את הנאורות האירופאית ואני רוצה להיות כמוך, ולשים את הרב מזוז במקום הראוי, לא דהיינו פח ההשפעה של ההיסטוריה, אלא אתה בא ואומר, אני גאה להיות עבד ותלמיד של הרב מזוז. ואז אני אומר לך, טוב, אם אתה גאה להיות תלמיד של הרב מזוז, עבד נרצע, שפוט של הרב מזוז, מעריץ מושבע, שרוף של הרב מזוז, ואני בקטע של אירופה הקלאסית, אז אין לנו שום דבר מן המשותף. עכשיו, שוב, אני אפילו לא בא בקטע של לשפוט אותך ולהגיד לך שאתה פרימיטיבי, למרות שאולי אני חושב ככה. אני בא ואומר, אתה פשוט כל כך שונה ממני, שאין לנו דבק שמחבר אותנו, שהוא מספיק חזק, שהוא מספיק מדביק. זו האמת. אם יהיו כמה, לא יודע, מזרחיים שיגידו, טוב, אנחנו רוצים לדבר להתנהגות האירופאית האמיתית, למד אותנו חצרון, תסביר לנו איך אנחנו עושים את זה. אתה מוכן ללכת איתם יד ביד ובאמת לעזור להם? להגיע לאיפה שהם רוצים? בוודאי. הרי זה הייתה בעצם הגישה של בן גוריון. כמה שאני מתאהב את בן גוריון, כי הבן אדם היה דיקטטור וגירש ערבים וביצע פשעי מלחמה חמורים ביותר, והביא בלי שום סיבה את כל הפרנקים האלה שמקומם במערות בערי האטלס. לפחות אני יכול להגיד לזכותו שהוא אמר, אני מביא אותם במטרה להפוך אותם לדומים אליי. לפחות הוא לא בא ואמר, אני רוצה לעשות פה רב תרבותיות, מולטיקולטי, לפחות זה אי אפשר להגיד עליו. אבל אתה בא ואומר, לא, אנחנו עכשיו בעידן אחר, אני גאה בתרבות שלי, אני גאה להיות חסיד של הרב מזוז, מעריץ של הרב עובדיה, אני גאה במימונה, אני אוהב לצעוק קולולו. אז אני אומר, טוב, בסדר, אתה מקומך הטבעי בערי האטלס, לא כאן. אנחנו פשוט, שום דבר לא מחבר אותנו, אין דבק, הדבק הוא לא מספיק חזק. אוקיי, בסדר, לגיטימי שאתה חושב שזה שתי עמים שונים, באמת יש פערי תרבות וגם מעבר כל מה שאמרת, ואני יכול להבין ולקבל את זה. אבל אני כן חושב שבסוף את המיעוט הזה, נקרא להם מיעוט, שכן רוצים דווקא להתנהג בצורה יותר הגיונית, ולא להפוך את המדינה הזאת באמת למדינת עולם השלישית, למרות ששם כרגע אנחנו הולכים, כפי שזה נראה. ומפה נעבור טיפה לדבר על פוליטיקה, בטח... אני מצטער לומר לך את זה, אני מסתכל על התפלגות ההצבעות בערי פיתוח, במקומות שאתה מגיע מהם, אופקים, נתיבות וכן הלאה, אתה רואה שש"ס, ליכוד, מקבלים שם 60, 70, 80% מהקולות. אז יחד עם אגודת ישראל פה ושם קצת, יחד עם בן גביר. אז מה מחבר? 10% שם שהצביעו בטעות למפלגות אחרות? זה באמת נכון. ברגע שאני מגיע לשם אני אכן מאשר את מה שאתה אומר, זאת אומרת זה לא רק בגדר שמועות שבאזורים מסוימים יותר מצביעים למפלגות מסוימות, נכון, אני מסכים איתך, יש הרבה מאוד בהתפלגות יחסית גבוהה לש"ס, דווקא בנתיבות, יותר חרדים וכאלה. ויש לנו גם באמת כל איזה 100 מטר בנתיבות יש עוד איזשהו קבר של איזה צדיק ואנשים שם עולים לרגל מה שנקרא וזה אני יכול להסכים איתך לגמרי אבל כן בסוף יש את האנשים האלה אפשר לומר כמוני אפשר לומר כמו אחרים שבאמת חותכים, לא יודע, חותכים מההתנהגות הזאת ומסתכלים בעצם ומכוונים למקום אחר בסוף אבל זה קיים, אבל אני מסכים איתך שהרוב הולך באמת לכיוון אחר ונקפוץ רגע לדבר שנייה על פוליטיקה, בטח ראית מה שקרה לעופר כסיף שחצי מהשכר שלו נשלל וגם הרחיק אותו מהכנסת. תשמע, הוא לא בדעותיי, אבל אני כן בסוף דמוקרט שמאמין שאם הוא נבחר על ידי ציבור מסוים, אז הוא צריך להיות חבר כנסת בתפקיד שלו, אבל האם אתה לא חושב שבמקרה של עופר כסיף יש איזושהי אלמנט של תמיכה בטרור, או איזשהו יציאה נגד המדינה בזמן מלחמה, זאת אומרת בסוף הוא חבר כנסת שאמור להישבע אמונים למדינה, וכרגע נראה שזה לא קורה. זאת אומרת לא רק עכשיו, גם לפני המלחמה. האם אתה חושב שזה מוצדק מה שעשו לו, או שזה בכל מקרה משהו שלא עוברים עליו? תראה, צריך להבין שהתביעה בהאג היא לא תביעה נגד ישראלים,
היא תביעה נגד ממשלת ישראל. עופר כסיף הוא לא חלק מממשלת ישראל. עופר כסיף הוא אופוזיציה, עופר כסיף נבחר להיות אופוזיציה, עופר כסיף רץ לכנסת עם מצע מאוד מאוד מובהק שמדבר על סיום הכיבוש, מדבר על התנגדות למלחמה מול הפלסטינים. אתה יכול להגיד על עופר כסיף הרבה דברים רעים. האיש לא סקסי, האיש צריך השתלת שיער, אפשר להגיד עליו דברים רעים. אי אפשר להגיד שהוא לא מיישם בכנסת בדיוק את העמדות שאיתם הוא רץ. ולכן אני לא מבין מה יש לך נגד עופר כסיף. אתה רוצה שעופר כסיף יהפוך להיות לאמסלם, אבל לא בחרו אותו להיות אמסלם. אני כן מסכים שהוא נבחר בשביל משהו מסוים, ואכן כנראה שהוא ממלא את זה, אם כל כך יש את הרדיפה נגדו, נקרא לזה רדיפה במקום מסוים, אבל זה בסדר שאנחנו אנשים שונים. זאת אומרת, לא ציפיתי שהוא יהיה אמסלם, כי יש יותר מדי אמסלם, אפילו יותר מדי כאילו גם במפלגות אחרות וש"ס וכאלה. אני לא רוצה שיהיו כולם אותו דבר. אבל יש פה איזשהו משהו מעבר, שאתה אומר הבן אדם הזה, לא אכפת לו שטובים חיילים לצורך העניין, כאילו, זאת אומרת, יש פה מעבר לדבר הזה של, אני סתם חבר כנסת שנבחרתי כדי לייצג עמדות. הוא ממש הולך בצורה אקטיבית נגד המדינה, לדעתי האישית, מצטרף לתביעה וכל מיני דברים כאלה, ואין בעיה שאזרח מן השורה יעשה את זה אם הוא חושב שזה נכון. אבל לדעתי בתור חבר כנסת, זה דעה שאמורה להישמע, אבל לא יודע, זה נראה לי מוזר שבתוך שורות הכנסת יהיה בן אדם כזה שבאמת תומך בדברים האלה ומוכן ללכת על הסוף עם התביעה וכאלה דברים. קודם כל, ברור שזה מדרון חלקלק. היום אתה בא ואומר, לחבר כנסת אסור, לאזרח מהמדינה מותר, עוד מעט תגיד גם לאזרח אסור, כי גם הוא צריך להיות נאמן ורק מותר לתייר, ועוד מעט תגיד שגם אסור לתייר, עוד מעט תגיד שבכלל לאף אחד בעולם אסור לומר מילה רעה על ישראל. אבל שוב, התביעה בהאג היא תביעה נגד ממשלת ישראל. עופר כסיף יושב באופוזיציה לממשלת ישראל. עופר כסיף לא הוזמן להצטרף לקואליציה. ברור והגיוני שבן אדם שהוא באופוזיציה יתמוך בתביעה נגד הקואליציה. מה מוזר פה? למה כשתובעים את ממשלת ישראל, דהיינו את הקואליציה, בן אדם מהאופוזיציה צריך להתנגד? אבל בעצם התביעה היא נגד כל הכנסת, לא רק לגבי הממשלה. זאת אומרת, התביעה בהאג בסוף מדברת על המדיניות שמדינת ישראל מהווה, ובסוף גם אם אתה אופוזיציה ואתה לא חלק מהממשלה, אתה כן לוקח חלק במדיניות הזה בעצם, מה שהחיילים עושים לצורך העניין, ובפשעי מלחמה שאתה קורא להם. זאת אומרת, זה לא משנה אם הוא באופוזיציה או בקואליציה, הוא עדיין תומך בדבר כזה שבעצם משליך על כל, לא רק על הכנסת לדעתי, אלא גם על האזרחים וגם על החיילים. זאת אומרת, זה לא ככה בעיניך? מה שאתה בעצם בא ואומר, זה שאם אני, כן, חצרוני, הולך כל שבת לקפלן להפגין נגד הממשלה, חותם על עצומות בעד הפסקת המלחמה, חותם על עצומות וכותב מאמרים בעד סולחה עם הפלסטינאים, אומר שצריך לדבר גם עם תומכי חמאס, תומך בתביעות נגד ישראל בהאג, אתה אומר שאני עדיין פושע מלחמה ואחראי לפשעי מלחמה. תגיד, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני עוד יכול לעשות שלא עשיתי? כאילו, מה אתה מצפה מאנשים מהאופוזיציה לעשות כדי שלא תגיד הם חלק מהפשעי מלחמה? מה אתה רוצה? אתה רוצה שהם ילכו ויהרגו את חברי הממשלה? אתה רוצה שהם יעלו לכנסת ויעיפו את כל מי שיושב שם? אתה מבין שהציפיות פה... לא, אתה מבין שאתה מצפה פה לבעצם ציפיות שהן לא רק לא הגיוניות, הן גם לא חוקיות. אתה לא מצפה לזה באמת. אתה לא באמת רוצה שישראלי בשביל לקבל חנינה מפשעי מלחמה יוכיח שהוא ניסה להיות חלק מקוניונקטורה שתעיף את הממשלה בדרך של הפיכה צבאית. לכן, אני בא ואומר, בגלל שאתה לא מצפה את זה, ובצדק אתה לא מצפה את זה, וגם אני לא רוצה שזה יקרה. אז לכן, אין שום בעיה בזה שעופר כסיף, בתור חבר כנסת מהאופוזיציה, חבר כנסת מייצג את השמאל, אפילו את השמאל הקיצוני, שנבחר על פלטפורמה, על מצע שבא ואומר לא למלחמה, לא למדינה יהודית ודמוקרטית, אלא למדינת כל אזרחיה. הוא בא ואומר את זה, אני בעד מדינת כל אזרחיה, זה הוא נבחר. מה אתה רוצה ממנו? מה אתה רוצה? אתה רוצה שהוא יהפוך להיות עכשיו לחלק מעוצמה יהודית? אני לא מבין, מה הציפייה? הבן אדם אומר בצורה מאוד ברורה מה הוא רוצה, על זה בחרו אותו. יש ציבור גדול מאוד שאותו הוא מייצג. לא ציבור של 2.5 אנשים. הוא מייצג חלק עצום במגזר הערבי שמונה 22% מאוכלוסיית המדינה. לא את כל המגזר הערבי, אבל חלק עצום. אולי אפילו את רוב המגזר הערבי. נו, אז מה אתה רוצה? ברור שהוא צריך לייצג אותו, וברור שהוא צריך לומר את דעתו הברורה נגד המלחמה ובעד התביעה בהאג. זה מילוי חובתו. אוקיי, בסדר, קיבלתי איזושהי פרספקטיבה אחרת על הבן אדם. אני אישית מאמין, שוב, שכל אחד יכול, יש לו את הזכות להיבחר, כמו שבן גביר נבחר. תראה, שוב, במקרה יצא לי להכיר את עופר כסיף אישית, פעם לימדנו ביחד באותה מכללה.
אבל דעתי האישית עליו, או דעתך האישית עליו, לא רלוונטיות. פשוט לא רלוונטיות. אתה יודע מה, תלחץ אותי, אני יכול להגיד לך, זה לא איש רעים להתרועע. זה לא מי שהייתי הולך להוריד איתו דרינקים בפאב. So what? זה לא רלוונטי. כן, הוא נבחר ציבור שנבחר על מצע מאוד מאוד ברור, שבא ואומר, כן למדינה פלסטינאית, כן למשא ומתן, לא למלחמה, לא לרצח עם, לא להתנחלויות, לא לנתניהו. אז מה אתה רוצה? זה מה שהוא מיישם. האמת שלא לנתניהו, אני יכול לקחת את זה די בקלות. אם הוא היה רץ רק תחת הטייטל הזה, תאמין לי שהייתי מצביע לו, הייתי מצביע הראשון שלו. אם זה היה הדבר היחיד שהוא היה רץ לגביו. טוב, בוא נדבר רגע על איזשהו נושא שפחות אתה מוכר בו בדרך כלל, שזה השקעות ונדל"ן. בעצם אנשים לא ממש יודעים שאתה גם משקיע בשוק ההון, יש לך גם נדל"ן, דירות, כל מיני כאלה. אני לא אכנס לך לחשבון בנק כמובן, כי זה לא ענייני. אבל סתם רציתי כאילו שתספר על איזשהו, נכון, היה לך פעם איזשהו שטח של המשפחה שלך, ומדינת ישראל הלימה אותו. אתה רוצה טיפה להרחיב על הסיפור הזה שנבין בעצם מה קרה שם? כן, בשמחה. אנחנו נמצאים פה בהבימה. עכשיו, אם אתה לוקח, אתה לא יכול, המצלמה שלך היא לא בכיוון, אבל אם אתה תיקח, נגיד שאתה מסובב את המצלמה, ונגיד שאתה לוקח שמאלה, עד פינת קריבך, ואז יורד ימינה לצומת בית מעריב, אז המגרש מול בית מעריב היה שייך פעם לסבא שלי במשותף עם אחד הגרמנים הטמפלרים שנחשדו בנאציזם, אולי בצדק, אכפת לי, כן היה נאצי, לא היה נאצי, מותר לעשות עסקים עם כל אחד, אני עושה עסקים גם עם נאצים, גם עם ימנים, בוודאי, לא מעניין אותי מה הדעות הפוליטיות שלך, כסף זה כסף. בקיצור, מה שקרה שם זה שהמגרש היה שייך לגרמנים משרונה. הגרמנים, והוא החכיר אותו לסבא שלי. וסבא שלי חתם איתו על חוזה לקניית השטח. הם לא הספיקו לחתום על החוזה, כשגירשו במפתיע ובלי התראה מוקדמת את כל הגרמנים מהארץ, בגלל שהם נחשבו לנתיני אויב. הרגו את כולם יום אחד בלילה על אונייה, היידר לאוסטרליה. ואז מה שקרה זה שסבא שלי הפך להיות בעצם דייר על שטח שהוא מצד אחד שכר אותו, מצד שני התחיל לקנות אותו, העסקה לא הושלמה, והוא הפך בעצם לדייר מוגן על השטח הזה. Fast forward, מגיעים לשנת 47 כמדומני, או 46, שליח של הגרמנים מגיע מאוסטרליה לבדוק מה קורה עם הרכוש הגרמני שהולאם, אנשי ההגנה רוצחים אותו, מאז יותר הגרמנים לא מעזים לבוא לישראל. עוד פאסט פורד ל-48-49. מדינת ישראל מוקמת, משתלטת על כל השטחים הגרמניים, מכריזה עליהם כעל נכסי נפקדים, מלאימה אותם. ואז מגיעים לסבא שלי, אומרים לסבא שלי, תקשיב, הנכס הזה זה היה נכס של נאצים, אנחנו אומרים שאתה שיתפת פעולה עם נאצי, או שאתה נותן לנו את הנכס הזה, שיש לטובת המדינה, או שאנחנו הולכים לעשות לך משפט, לשפוט אותך על שיתוף פעולה עם הנאצים. אתה יכול להבין מה הייתה התגובה. עכשיו, כמובן שיש פה ניסיון להחרים את הרכוש ששייך היה בצדק המשפחה שלי. אגב, כל זה רצו להקים שם בכלל מעברה לעדות המזרח. מעברה בסוף לא הקימו, נדמה לי שהיו שם איזו תקופה מסוימת מוסכים. לא הוקמה שם מעברה. במקום זה שמו שם, היה אולי תקופה מסוימת שהיו שם קצת אוהלים של עולים חדשים, ודי מהר זה הפך להיות לצריפים של כל מיני מוסכים, היו שם כל מיני דברים הרעיים, עד שהמגרש בסופו של דבר אחרי הרבה מאוד שנים נמכר רובינשטיין, יזם הנדל"ן, אותה משפחה של אמנון רובינשטיין שהיה גם חבר כנסת, היה שר משפטים, שר החינוך, נבנה שם מגדל על האדמה שלי. זהו. לא שרובינשטיין גזר את האדמה ממני, רובינשטיין קנה את זה מהמדינה, כן, הרבה שנים קנה אותה. אז אתה בעצם מתאר פה המון שלבים שבעצם הובילו לזה ששטח שהיה שייך לך בעבר או להורים שלך או למשפחה שלך, בעצם נלקח על ידי המדינה, בסוף הפך להיות סתם איזשהו בניין ציבורי או בניין של איזשהו יזם פרטי, אבל בסוף אתה מתאר פה איזשהו מקרה שנלקח לך בעצם השטח, היה שייך לך וכבר לא, נכון? תראה, בעיניי הזכות המקודשת ביותר אחרי הזכות לחיים זה זכות הקניין. זכויות לאומיות לא מעניינות אותי כהוא זה, לעם ישראל יש זכות להגדרה עצמית, אין לה זכות להגדרה עצמית, זה לא, באמת בזין שלי כמו שאומרים. אבל זכות הקניין הפרטי זה הדבר המקודש. כמו שאני מאמין בזכותו של כל יהודי לתבוע בעלות על רכוש שלו שבמלחמת העולם השנייה נלקח, גם אם מאז עברו הרכוש הזה המון גלגולים, והיום גר שם איזשהו נתמך סעד פולני או רומני או צ'כי או whatever. באותה מידה אני גם מאמין בזכותו של פלסטינאי לתבוע בעלות הרכוש שלו ביפו או ברמלה או בלוד או ביהוד או בכל מקום שממנו הוא גורש. ובאותה מידה אני גם מאמין בזכות שלי על אותו מגרש של מול בית מעריב של מגדלי רובינשטיין. לא בגלל שאני חצרוני הסלב, אלא כי זה באמת שייך למשפחה שלי.
אוקיי, בסדר גמור, fair enough. אני גם מאמין בזכות לקניין, לדעתי קניין זה דבר מאוד חשוב. עובדה שישראל מחרימה רכוש פלסטיני על ימין ועל שמאל ונותנת אותו לכל מיני פרנקים ומתנחלים. כן. תראה, אני לא יודע אם הייתי עושה עסקים עם נאצי, לצורך העניין, גם אם זה היה מכניס לי כסף בסופו של דבר. כסף זה כסף. כסף זה כסף, אבל לא הייתי עושה איזשהו עסק עם בן אדם, לא יודע, מפוקפק, או בן אדם רשע, או בן אדם, כל מיני דברים כאלה, לא הייתי עושה דברים כאלה, אבל אני כן מסכים איתך שזכות לקניין היא זכות חשובה מאוד. תראה, אני יכול לספר לך עוד משהו קצת מעולם הנדל"ן, איזשהו נכס אחר של המשפחה, בהקשר הזה של עם מי עושים עסקים ועם מי לא עושים עסקים. היה באיזשהו שלב שאבא שלי שקל ללכת לפרויקט בנייה משותף עם קבוצת רכישה. בקבוצת הרכישה הזאת, מי שניהל אותה היה, אחד מהמנהלים שלה, היה עבריין שהורשע בטראפיקינג של נשים. כולל דברים באמת פשעים מזעזעים. אני הייתי נגד שיתוף פעולה, לא מסיבות מוסריות, כי שוב, אני כמובן נגד טראפיקינג, אבל זה לא שמבחינתי הבן אדם... זאת אומרת, יש לו עסקים... יש לו עסקים... שלא לגיטימיים או לא לגיטימיים, אבל זה שלא... כסף זה כסף, אבל כשאתה נפגש עם הבן אדם, אתה מבין שזה בן אדם מפוקפק, ואתה מבין שהבן אדם הזה יכול להיות שהוא לא ישלם, ויכול להיות שלא תוכל לגבות ממנו את החובות שלו בשום דרך, ואתה לא רוצה איתו שיתוף פעולה, לא בגלל העבר הפלילי שלו, ובטח לא בגלל העמדות הפוליטיות שלו. כלומר, זה נכון, שוב, אנשים עם עמדות מסוימות נוטים לפעמים להיות אנשים שאתה לא תרצה לשתף פעולה, לא בגלל עמדותיהם, אלא בגלל זאת אומרת, אדם שהוא נאצי, הרבה פעמים יש לו גם מבנה אישיות מסוים, והתנהגות מסוימת שיגרמו לכך שהוא לא ישלם לך את החובות שלו, אבל לא בגלל שהוא נאצי. אני לא אשתף איתו פעולה לא בגלל שהוא נאצי, אלא בגלל מה שנובע מזה. זאת אומרת, אם יש משהו שבבן אדם מסוים שיכול לפגוע לך בעסקה, שאתה חושב שזה יפגע בך בסוף, אתה מעדיף לוותר על העסקה, אבל לא בגלל דעות פוליטיות או בגלל התנהגות, או שבן אדם אפילו היה נאצי. תראה, עסקאות נדל"ן הן בדרך כלל, גם הקטנות שבהן הן עסקאות גדולות. אתה לא קונה בדרך כלל בניין או מגרש ב1,000 שקל או 2,000 שקל, אתה קונה במאות אלפים לפחות. ולכן צריך להיות מאוד זהיר, ו-better be cautious than sorry. אני מעדיף להפסיד עסקה חלומית, ולא למצוא את עצמי תקוע בבור. אני אתן לך דוגמה מאיזשהו חצי בור שאני יוצא ממנו, אבל קניתי, יש לי אחת הדירות שלי באתונה, יש שם סוחרת מהסוג של ערבייה ישראלית. ערבייה ישראלית זה לא ערבי 48, לא, זה כמוך. שהגיע לפה ערבייה בת דת משה. אתה יודע, כאילו סבתא יהודייה בזה המקרה. בדיוק. אגב, חמור מזה, כי במקרה הזה זה גם אבא ערבי אמיתי. וואו, זה בכלל דרק. זה השילוב, היא הרע שבשני העולמות, כאילו כל מצד אחד חוסר האמינות הערבית, יחד עם הבריונות היהודית, או ההפוך, שני אלה ביחד מתגלמים. מצד אחד ערבי בלי כיפה, מצד שני ערבי עם כיפה, יוצר מישהי שלא משלם את שכר דירה. והפינוי לוקח זמן. עכשיו, אני קניתי את זה בידיעה שהיא בעייתית, פשוט קניתי דירה מאוד בזול, עם דיירת בעייתית, ידעתי שייקח לי כמה חודשים להעיף אותה. אבל, שוב, זה היה חלק משיקוי שבו ואני אומר, אני חוסך בדירה איזה 10,000, 20,000 יורו מהמחיר הריאלי שלה, ואני מקבל דיירת, והדיירת זה דיירת שיעלה לפנות אותה איזה 2,000-3,000 יורו, והרבה עצבים והרבה תכתובות ושיחות טלפון מכוערות. אבל שוב, זה צריך להיות באמת אינסנטיב, צריך להיות פיתוי מאוד מאוד משמעותי במחיר כדי לקחת את זה. כי נדל"ן זה לא מניה שאתה, אתה יודע, אתה נפטר ממנה ברגע. מניה, לא מתאים לי. מוכר אותה, מפסיד כמה אחוזים ונפטרתי. דירה זה מאוד, כן, זה סיפור. טוב, בסדר גמור. בוא נעבור רגע לנושא האחרון, ככה נסיים עם משהו אופטימי, משהו שכולנו אוהבים. מוזיקה. איזה מוזיקה אתה אוהב לשמוע? וואי, התקלת אותי. כשהייתי צעיר, נורא אהבתי לשמוע מוזיקה, גם הייתי נורא מעודכן. וזהו, נתקעתי. אתה מבין, מבחינתי, כרגע הפיקסיס הם להקת צעירה. אתה יודע מי זה הפיקסיס? הם היו להקת צעירה בשנת 89. אתה יכול להבין כמה הם היום, הם היו צעירים ב-89. זהו, הטעם שלי די נתקע איפשהו בראשית שנות ה-90. יש לזה המון מחקרים, אני כתבתי דוקטורט על נוסטלגיה, יש המון מחקרים שמראים על תופעה שנקראת התקבעות הטעם, כלומר, אתה ממשיך לחשוב שהמוזיקה ששמעת בשנות ה-20 לחייך, האוכל שאכלת, אז הבחורות שאהבת, אז אפילו המוצרי חשמל והגאדג'טים שהיו לך אז, הם תמיד נראים לך הדברים הכי טובים. אתה רואה אנשים מבוגרים שעד היום משתמשים באיזה טלפון נוקיה,
מגיע, או שואלים מתי יהיה שידור חוזר של סברי מרנן, כי הם רגילים לזה. אז ככה גם במוזיקה, אני כאילו מבחינתי, שלום חנוך הוא ממש אומן צעיר ועכשווי, אני מקווה ששמעת עליו. שלום חנוך, שמעתי את השם, אני פחות צורך את ה... אתה רואה? אבל אני צורך מוזיקה אשכנזית. כן, אבל המוזיקה האשכנזית אצלך מתחילה איפשהו בשנת 2019. דווקא צביקה פיק. צביקה פיק עשה קרוס אובר, אני לא יודע איך הוא יצא לעשות. הוא היה פופ אייקון חביב. אני יותר אהבתי רוק שהוא טיפה יותר... צביקה פיק היה כאילו פופ וגרם, ואני יותר אהבתי את הרוק שהוא יותר פוליטי ובועט. תראה, אין בשנים האחרונות מוזיקה פוליטית בישראל, ואם יש, זה כל מיני מי שמאמין לא מפחד וחרבו דרבו. אבל היה תקופה ששרו בארץ שירים שמאלנים, אתה יודע, היה תקופה של מחכים למשיח, וחד גדיה, ויורים ובוכים. אתה יודע, היה פעם שיר יורים ובוכים של סי אימן? היה דבר כזה, שיר... כן. מה זה, מושב פטיש? משהו כזה? זה מושב, לא, אתה מכיר, יש לך נתיבות, יש לך תקומה ליד, ויד יש לך זימרת, זה זימרת, זה המושב. זה מושב 98% טוניסאים, טוניסאים מרוקאים כאלה. מרוקאים, כל מיני כאלה, אלג'ירים כאלה. כמה אשכנזים שהתחלו? לא, כמעט ולא. לא, כמעט ולא קרה. מה מגדלים, מה ההורים שלהם? לול? לא בדיוק, אנחנו יותר בהרחבה, זאת אומרת, זה הווילות, זאת אומרת, אתה מרגיש חצי. כן, זה כן, אתה מבין? נוף לאט, אבל יש לך עדיין... רגע, אז אתם התקדמתם, לפני כן גרתם כל החיים באופקים, כאילו גרתם באופקים והתקדמתם. אני לא אגיד שזה אפגריד מעכשיו, אבל בפועל ירדנו. למה ירדת? באר שבע היית בדירת שיכון בשכונה ב'. באר שבע אתה חושב שזה מעל? אני חושב שזה דווקא... לא, מתחת. אוקיי. התקדמת, היית בדירת שיכון בשכונה ב', איפה שבני האור. בדירת גן. גם לבני האור יש שם, יש גן. וכאילו, היה לכם נוף לסוחרי סמים, ועכשיו יש לכם נוף לעזה החרבה. טוב, אמיר חצרוני, אז תודה רבה לך. היה באמת אחלה רעיון. נגענו פה מכל מיני נקודות, גם הארץ, גם חול, אירופה, וכל התוכניות שלך לזמן הקרוב. אתה גם חייל בצבא הכיבוש. אני חייל בצבא הכיבוש, אבל אני חייל כזה, אתה יודע, צלם צבאי כזה, לא משהו שישפטו אותו בהאג. הבנתי. מה אתה מצלם? אפשר לשאול? מצלם קצינים, מצלם מדי פעם נגדים. אני מקווה שאתה מצלם, כשאתה בא לצלם אותם אז הפרש עובד, אחרת תקבל ריתוק. כן, לא, בדיוק, ריתוק, כאלה, אני משתדל להימנע מזה. הבנתי. אבל זה ספציפי שלי, הצבא משקיע יותר בציל. רגע, איזה חיל אתה מצלם? זה חיל כללי בעצם. אתה מצלם כל מה שיש איזשהו אלוף משנה שמקבל דרגה, אתה בא ושיהיה להראות לילדים. כן, בדיוק. הבנתי. בזבוז גם נורמלי של כוח אדם אתה. אפשר לומר שכן, אבל... לפחות היית מצלם את חיילינו הגיבורים בעזה, מבצעים פשעי מלחמה, אבל כאילו מה, אתה מצלם את המג"ד בטקס קבלת הדרגות? בדיוק, כן, אני איפה שאין את המלחמה וכל זה, אני אישית לא רציתי גם להיות לוחם, כי פחדתי למות וכל מיני דברים כאלה, אבל אישית אני יותר בקטע... איזה יופי, תראה איך צה"ל מקדם, לקחו בחור מהפריפריה, ממושב נידח שאף אחד לא יודע בכלל שהוא קיים, ונתנו לו להיות צלם צבאי. טוב, אז אמיר חצרוני, תודה רבה לך, אם יש לך משהו להוסיף, אנחנו נשמח לשמוע. אני מאחל לך שכמו שההורים הצליחו להתקדם יפה מבאר שבע למושב זמרת, גם אתה תמשיך להתקדם הלאה. אני חושב שהדרך לראשון, ראשון מערב פתוחה, ומראשון מערב קצרה הדרך לתל אביב, מתל אביב קצרה הדרך לאירופה, אתה יודע, עוד איזה 30-40 שנה, ואתה תהיה אזרח גאה בברלין. יאללה, מקווה שתהיה צודק בניבוי הזה. טוב, אז תודה רבה ולהתראות, אמיר חצרוני.